עכשיו לסיפור מאוד מוזר על הברחה מאוד מוזרה מישראל לתוך רצועת עזה. שלום לך אוהד חמו. ערב טוב עודד. שתף אותנו. כן, תשמע, זה לא רק מישראל, זה אפילו מתוך בית כלא. בדרך כלל מבריחים אל בתי כלא, והפעם תופעה מעניינת שקיימת כבר כשנה וחצי, מבריחים מתוך בתי הכלא. ומה מבריחים? זרעים. אז שים לב עודד, אנחנו מדברים על אסירים ביטחוניים, כאלו שלא יכולים למעשה להתייחד עם נשותיהם, ועל כך הם מבריחים כבר שנה וחצי, מבריחים זרעים, ישנם כמה וכמה כאלו, אלא שהפעם אנחנו מדברים בפעם הראשונה על תינוק שנולד לאב שנמצא בכלא, התינוק הוא בעזה. אנחנו מדברים על תאמר אל-זענון. תאמר אל-זענון הוא שפוט ל-12 שנים, איש חמאס, נותרו לו עוד 8 שנים בכלא, ועיניך הרואות, זה בנו שנולד בימים האחרונים. אני ניסיתי ככה להתחקות אחר האמצעי, אני מניח שזה מעניין אותך איך מעבירים את אותם זרעים. אז מספרים הפלסטינים שככל הנראה זה עובר באמצעות מזון שיוצא מתוך הכלא החוצה, ואז באמצעות רופאים או בסיועם של רופאים מזרעים את האישה, את אשת האסיר. תשמע, אני נפגשתי עם אשתו של אסיר כזה שילדה בשכם לפני שנה וחצי. זו הייתה הפעם הראשונה בעצם בזירה הפלסטינית, מודל לחיקוי, שמחה וששון הייתה שם בשכם. הבחור הזה, למעשה הילד הזה, חגג באוגוסט יום הולדת שנה, ואני מניח שלא תתפלא עודד לשמוע שמי שחגג איתו היו כל אותם ילדים, 6 ילדים אגב בגדה, שנולדו בשנה האחרונה לאבות שנמצאים בכלא. ובעקבות הדבר הזה צריך לומר שעכשיו בימים אלו ישנו איזשהו תהליך משפטי של אסיר ביטחוני שבעצם דורש התייחדות עם אשתו בדיוק כמו אסירים פליליים. אני מציע שנשמע כמה דברים שאומרת אשתו ואחד ההורים של אותו אסיר עזתי. اطلع لنا عن قريب تربي ابنك وشكرا لك كتير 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 على هذه الهدية الحلوة. أحلى حاجة قدمت لي إياها في حياتي. الحمد لله يا أما إنه الله أكرمك وإن شاء الله يتربى في عزك وتنقلش هم. الحمد لله ابنك في عينينا الثنتين وإن شاء الله تطلع له عن قريب وتكون من البارين الصالحين. والحمد لله بال20 سنة بدنا نسمع صوت بيبي صغير بده يدخل الدار. الحمد لله ربنا. סיבה למסיבה. אכן. מוזרה מאוד. מאוד מוזרה, אני חייב לומר לך. אני הזכרתי באמת את המודל לחיקוי הזה בפעם הראשונה שאני הגעתי שם לשכם. אז אחרי שצילמנו את הכתבה, אני ניגשתי בשקט לאשתו של אותו אסיר, אשת חמאס, ואמרתי לה, תגידי, את בטוחה שזה באמת הזרע של בעלך? אז היא ככה מחייכת, צוחקת ואומרת לי, אם לא הייתי בטוחה, אתה חושב שהיו משאירים אותי בחיים? קיבלת את התשובה. אוהד, תודה רבה לך. תודה.